נשימת נחיריים מתחלפת, נשימה להוריד סטרס ולהרגיע את המערכת. בכל פעם נסתום נחיר אחד ונוציא את כל האוויר החוצה. נתחיל מלסתום את נחיר ימין, נשיפה ארוכה מנחיר שמאל. שאיפה עמוקה רק מנחיר שמאל, עוצרים את הנשימה. ונשיפה איטית מנחיר ימין. שאיפה עמוקה רק מנחיר ימין, קצה השאיפה, עצירת נשימה ונשיפה איטית. שאיפה עמוקה, למלא את כל הגוף באוויר, לעצור את הנשימה ונשיפה. המשיכו לתרגל עוד 3 דקות בקצב שלכם והרגישו את הקסם של נשימה.